מסכת פסחים דף נ"ד. נתחיל מהשורה השנייה, שורה שלישית, מה אתה אומר שורה שנייה, טעית. מסכת פסחים דף נ"ד, נתחיל מהשורה השלישית, והינו כמן סברוע. הגמרא כעת מבררת את השיטה של אולה ושל רבא בר בר חנה לגבי ברכת האש במוצאי יום הכיפורים, שאמרנו שהם סוברים שכן מברכים במוצאי יום הכיפורים רגיל. כיוון שראינו שבזה יש מחלוקת. בעמוד הקודם הזכרנו מאמרה בשם שמואל, שהוא סובר שלא מברכים על האש במוצאי יום הכיפורים. ראינו פה בסוף העמוד הקודם שרבא בר בר חנה ואולה שתיהם מסכימים שכן מברכים על הדקת האש במוצאי יום הכיפורים. שואלת הגמרא שאלה, והינו, הכוונה אולה ורבא בר בר חנה, שסוברים שכן מברכים כמן סברוע, כלומר כמים סוברים, איזה שיטה? אומרת הגמרא, כי הדה איתמר, כמו שנאמר, רבי בנימין בר יפת אמר רבי יוחנן, מברכין על האור בין במוצאי שבת ובין במוצאי יום הכיפורים. וכן העם הדבר, הכוונה, וכך העם נוהג לברך גם במוצאי יום הכיפורים על האש. אומרת הגמרא הקדושה, מיתי והגמרא מקשה קושייה על רבי בנימין בר יפת, שאמר שמברכים על האש במוצאי יום הכיפורים, כמו שנראה כעת, אין מברכין על האור, אלא במוצאי שבת, הועיל ותחילת בריאתו, כיוון שאז השם יתברך ברא את האש, ולכן הדין הוא שמברכים על האש במוצאי יום שבת בלבד, וכיוון שרואה מברך מיד, איך שהוא רואה את האש, מברך מיד, הכוונה הוא לא צריך לחכות להבדלה, איך שיצא השבת, אדם ראה את האש, מיד צריך לברך. רבי יהודה אומר, סודרן על הכוס, כמו שאנחנו עושים, הכוונה לא איך שאתה רואה את האש, אתה מברך מיד, אלא אתה מחכה שאתה מגיע לכוס של ההבדלה, אז אתה מברך את ברכת מורה האש. ואמר רבי יוחנן, הלכה כרבי יהודה, שמסדרים אותם על הכוס. בכל אופן, מה אנחנו רואים מפה? בברייתא הזאת כתוב מפורש, שמברכים על האש רק במוצאי שבת, הועיל וזה תחילת בריאתו, וזה קושייה על מה שרבי בנימין בר יפת אמר, שמברכים על האש גם במוצאי יום הכיפורים. ותרצת הגמרא, לא קשיא. כאן באור ששבת, כאן באור היוצא מן העצים ומן האבנים. הכוונה בזה כך. מה שאמר רבי בנימין בר יפת, שמברכים על האש במוצאי יום הכיפורים, מתכוון על אש ששבתה ממלאכה. דהיינו, שלא היה בכלל, זה לא דלק בכלל ביום הכיפורים, זה שפת מלאכת עבירה, וזה דלק ביום הכיפורים ביתר. או כגון למשל דוגמה, שהדליקו את זה לצורך יולדת או לצורך חיה, אבל בכל אופן זה שבת ממלאכת עבירה. אז בזה אנחנו אומרים, כעת האש מתחדשת, למה? כי עד עכשיו היינו אסורים בהדלקת אש, ועכשיו האש מתחדשת, לכן מברכים. אז על האור ששבת מברכים כן במוצאי יום הכיפורים, כאן באור היוצא מן העצים מן האבנים, הכוונה, מה שראינו בברייתא שמברכים רק במוצאי שבת ולא במוצאי יום הכיפורים, הכוונה בעצם שהאש נדלקה במוצאי שבת מהאש שיצא מן העצים מן האבנים. בזמננו זה מדובר למשל לומר על אש שאדם מדליק בגפורים וכדומה, אבל בזמניהם הכוונה זה אש שמתחדשת. אש שמתחדשת מברכים עליה מתי? במוצאי שבת. למה? כיוון שאז נברא האש. אבל אש ששבתה ממלאכה, זה האש שאמר רבי בנימין בר יפת, מדליקים אותה ומברכים עליה אפילו במוצאי יום הכיפורים. אומרת אמר כעת, יש לנו סתירה בין שתי ברייתות. תני חדה, אורה יוצא מן העצים ומן האבנים, הכוונה שהוא הודלק במוצאי היום מעצים ואבנים, מברכים עליו. ותני חדה, יש לנו ברייתא השנייה שאומרת, אין מברכים עליו שלא מברכים על האור שיוצא מעצים ואבנים. אומרת הגמרא, לא קשיא, כאן במוצאי שבת, כאן במוצאי יום הכיפורים. מה שאמרנו בברייתא, שמברכים על האש שנדלק מעצים ואבנים, מדברים על מוצאי שבת בלבד, כי מוצאי שבת, כמו שאמרנו, שאז התחדש האש בעולם, לכן גם על אש שמתחדש מברכים עליו. כאן במוצאי יום הכיפורים, מה שאמרנו שלא מברכים עליו, מדובר במוצאי יום הכיפורים, שלא מברכים על אש שנדלק במוצאי יום הכיפורים, רק אם הוא שבת ממלאכה. אומרת הגמרא הקדושה, רבי מפזרן. מה הכוונה רבי מפזרן? דהיינו. רבי היה נוהג במוצאי שבת לפזר את הברכות של ההבדלה בצורה, כאשר הוא רואה אש, מיד יברך בורא אש. הוא מקבל פסמים, מיד יברך בורא על הפסמים, בורא יצא פסמים, ישבה פסמים, תלוי בעניין, או לאחר מכן מברך על הכוס את ההבדלה. וככה היה נוהג. ורבי חייא מחנסן. מה הכוונה מחנסן? כלומר, היה לוקח את כל הברכות, שם אותם בפעם אחת. דיינו, מברך על האש, מברך על הפסמים ועל ההבדלה באותו זמן. אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק ברב דימי, אף על פי שרבי מפזרן, למרות שרבי היה נוהג לפזר את הברכות ולא לברך אותם בפעם אחת, חוזר וסודרן על הכוס כדי להוציא בניו ובני ביתו גם בברכות האלו, אז שוב פעם אחר כך לברך עוד פעם בורא מאורי האש לצורך הילדים שלו. שואלת הגמרא שאלה על מה שאמרנו מקודם, שהאור נברא במוצאי שבת, ואור במוצאי שבת איברה, האם האש נבראה במוצאי שבת? והתניא, הרי שנינו בברייתא, עשרה דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. הכוונה בזה כך, בערב שבת הראשון של בריאת העולם, סמוך לכניסת השבת, עשרה דברים בורא עולם ברא, ואלו הן
איזה דברים נבראו? באר. הדבר הראשון זה הבאר שממנה עם ישראל שתו במדבר, בהרה של מרים. והמן, הכוונה המן שירד לעם ישראל במדבר, זה כבר נברא בערב שבת בין השמשות. וקשת, הכוונה קשת שנראית בענן ביום הגשם, זה נברא בערב שבת בין השמשות. כתב, הכוונה צורה של האותיות, זה רש"י כותב פירוש ראשון, פירוש שני רש"י כותב כתב קריאת שם האותיות, רש"י כותב בזה שתי פירושים, הפירוש השני הוא מה שנראה לו עיקר, דהיינו צורת האותיות. ומכתב, מה הכוונה מכתב? רש"י מסביר בפירוש השני שכך נראה לו לפרש, את סופר הכוונה, את שכותבים איתו, זה הכוונה מכתב, שבו הקדוש ברוך הוא חקק את עשרת הדיברות וכתב אותם. והלוחות, הכוונה לוחות הראשונות שניתן נתן הקדוש ברוך הוא לישראל במתן תורה, זה הלוחות שנבראו מתי? בערב שבת בין השמשות. כי הלוחות השניות נבראו לאחר מכן, אחר שמשה רבנו שבר אותם, אז הקדוש ברוך הוא עשה עוד פעם, כתוב פסול לך שני לוחות אבנים, השם בחציבה את משה שהוא יעשה אותם. אבל הלוחות הראשונות שהם היו נכתבו בכתב הקדוש ברוך הוא, זה כבר נברא מתי? בערב שבת בין השמשות. וקברו של משה, הכוונה חלל הקבר שמשה רבנו קבור בו, כבר אז, כבר השם ברך, כבר חשב על זה וכבר ברא את זה. ופתיחת ומערה שעמד בה משה ואליהו, הכוונה מערה, כמו שכתוב, הנה אנוכי נקרא אליך בנקרת הצור, וגם המערה שמסופר על אליהו הנביא, שתי המערות האלו כבר נבראו מתי? בבריאת העולם. פתיחת פי האתון של בלעם הרשע, ופתיחת פי הארץ לבלוע את הרשעים, מה שהיה במעשה של קורח, כל הדברים האלו נבראו בערב שבת בין השמשות. רבי נחמיה אומר משום אביו, אף האור, גם האש נברא אז בזמן בריאת העולם. והפרד, פרד, מה שאנחנו יודעים, שזה נברא במה שמקלעיים של סוס וחמור, אומרת הגמרא הקדושה שזה לא נברא מסוס וחמור בזמן מאוחר יותר, אלא בפעם הראשונה שהיה פרד, זה נברא אז בערב שבת בין השמשות. רבי יושיה משום אביו אומר, גם כן אף העיל, הכוונה אילו של אברהם אבינו, מה שהוא מצא לאחר העקידה, גם זה נברא אז. והשמיר, זה התולעת שהיה בזמן בית המקדש, שאיתה היו חותכים את האבני האבנים של בית המקדש, ואת כל מה שחתכו בית המקדש, הכוונה זה השמיר, גם אז נברא. רבי יהודה אומר, אף הצוות, הכוונה מלקחיים של ברזל כפשוטו, זה גם נברא באותו זמן בערב שבת בין השמשות. אומרת הגמרא הקדושה, מה הכרח לכך שהצוות נבראה אז? מסביר רבי יהודה את דברה ואומר, הוא היה אומר, צוותה, כוונה, הצוות שהנפחים עושים בצוות המתאבדה. איך אדם מכין צוות היום בזמננו? על ידי צוות אחר. איך הוא עושה את זה? הוא לוקח צוות ותופס איתה מין ברזל, ואיתה הוא מתיך את הצוות השנייה על גבי האש, וככה אדם מייצר צוות. אז אם ככה, מה יוצא מפה? מכריח רבי יהודה ואומר, וצוות הקמה איתה מן עבד, את הצוות הראשונה מי עשה? חייבים להגיד, עליי בריאה בידי שמיים. משמע מפה שהצוות הראשונה זה בריאה בידי שמיים, אז כך מכריח רבי יהודה לומר שהצוות הראשונה שברא אותה, ברא אותה בורא עולם בזמן כניסת השבת בערב שבת בין השמשות. אמר לו אחד מהתנאים לרבי יהודה, ההכרח שלך הוא לא הכרח, למה? אפשר יעצנה בדפוס. מי אומר שזה נברא אז בערב שבת בין השמשות? יכול להיות שאדם נפח יעשה את זה בדפוס. איך? יעשו דפוס, מין דפוס שדומה לצוות, ישימו את זה בתוך דפוס, בככה בתוך הברזל שיתיחו בפנים, וככה יהיה נוצר צוות. לא חייבים להכריח שזה נעשה על ידי צוות אחר. ויקבענה כיוון, עליי בריאה בידי אדם. לכן הוא אומר, יכול להיות שזה כן בריאה בידי אדם, ולא חייבים להכריח שזה בריאה בידי שמיים. בכל אופן, עד לכאן ראינו את כל הברייתא הארוכה הזאת, שראינו את כל העניין שכל הדברים שנבראו בערב שבת בין השמשות, וזה סתירה למה שלמדנו מקודם. מקודם למדנו שמתי ברא האש, השם בך ברא את האש במוצאי שבת, בשביל זה מברכים על האש במוצאי שבת. פה בברייתא הזאת כעת ראינו שמתי האש נבראה בערב שבת בין השמשות. מתרצת הגמרא, לא קשיא. בהור דידן, כלומר, מה שכתוב שהאש נבראה במוצאי שבת מדבר על האש שלנו. האש של העולם הזה נבראה במוצאי שבת. ומה שראינו בברייתא שרבי נחמיה אומר שהאש נבראה בערב שבת, באור דגיהנם. כלומר, האור של הגיהנום זה מה שנברא בערב שבת בין השמשות. שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, אור דידן במוצאי שבת. אור דגיהנום בערב שבת. שואלת הגמרא עדיין, ואור דגיהנום בערב שבת איברה? האם האש הגיהנום נבראה בערב שבת? והתניא, הרי כתוב בברייתא, שבעה דברים נבראו קודם שנבראה העולם, לפני שבכלל שנבראה את העולם, לפני ששת ימי בראשית, בכלל נבראו שבעה דברים האלו. איזה? ואלו הן תורה ותשובה וגן עדן וגיהנם וכיסא הכבוד ובית המקדש ושמו של משיח, כמו שנראה אחד לאחד מהפסוקים. תורה, מאיפה אני יודע שהתורה נבראה לפני בריאת העולם? דכתיב. כתוב בפסוק במשלי, אדוני קנני ראשית דרכו, כך כתוב על התורה, ראשית דרכו, מה הכוונה ראשית דרכו? עוד לפני בריאת העולם, בורא עולם כבר הביא לנו את התורה.
תשובה מאיפה אני יודע שהיא נבראה לפני בריאת העולם, נכתיב, כך כתוב בתהילים בפרק צדי, בטרם הרים יולדו, וכתיב בהמשך כתוב, תשב אנוש עד דקה, ואתה אומר שהוא בני אדם, הכוונה, לפני שההרים בכלל יולדו, לפני בריאת העולם, כבר היה עניין של תשב אנוש עד דקה, כבר היה עניין של תשובה, זהו לפני בריאת העולם. גן עדן, מאיפה אני יודע שגן עדן לפני בריאת העולם, נכתיב, כתוב בפסוק, ויטע אדוני אלוהים, גן בעדן, מקדם, הכוונה, לפני בריאת העולם, מה זה מקדם? לפני בריאת העולם. גיהנום, מאיפה אני יודע שגיהנום לפני בריאת העולם? דכתיב, כי ארוך מאתמול תופתה. תופתה זה כינוי לגיהנום. למה זה כינוי לגיהנום? הגמרא אומרת על זה במקום אחר, משום שכל המתפתה נופל בגיהנום. לכן קוראים לזה תופתה. תופתה זה שם כינוי לגיהנום. בכל זאת מה כתוב בפסוק? הפסוק אומר בישעיהו, כי ארוך מאתמול. מה זה מאתמול? הכוונה עוד לפני בריאת העולם תופתה. כלומר המקום הזה שקוראים לו גיהנום עוד לפני בריאת העולם. כיסא הכבוד, מאיפה אני יודע שהוא נברא עוד לפני בריאת העולם? ובית המקדש, נכתיב כיסא כבוד מרום מראשון מקום מקדשנו. כוונה, כיסא הכבוד שנמצא במרום, כוונה נמצא, הוא נברא לפני היום הראשון, מראשון, הכוונה לפני היום הראשון. ועוד שמו של משיח, מאיפה אני יודע שהוא נברא לפני בריאת העולם? נכתיב, יהי שמו לעולם, לפני שמש הינון שמו. הכוונה, לפני שבורא עולם כבר ברא את השמש, הינון שמו כבר, השם של משיח כבר נברא בעולם. בכל אופן, זה שאלה. מה שתרצנו מקודם, אמרנו מקודם שבערב שבת בין השמשות אש של הגיהנום נבראה, ואילו כאן אנחנו רואים שלא, שגיהנום נברא עוד לפני בריאת העולם, וזה סתירה. מתרצת הגמרא, אמרי, חללה הוא דנברא קודם שנברא העולם, ואור דידה בערב שבת, הכוונה בזה כך. מה שכתוב כי ארוך מאתמול תופתה, דהיינו שהגיהנום נברא לפני בריאת העולם, מדובר על חלל הגיהנום, מקום הגיהנום, שהוא אגב הוא הרבה הרבה יותר גדול מכל העולם, הרבה יותר גדול אפילו מגן עדן, כך כתוב בגמרא מסכת תענית, מקום גדול מאוד שזה החלל, הוא עצמו נברא לפני בריאת העולם, אבל האש של הגיהנום נברא בערב שבת בין השמשות. אומרת הגמרא הקדושה, ועדיין, אנחנו נגיד שזה לא כך. ואור דידי בערב שבת יברי, האם אש הגיהנום נבראה בערב שבת? והתניא כתובה ברייתא, רבי יוסי אומר, אור שברא הקדוש ברוך הוא, מתי ברא אותו השם יתברך? בשני בשבת. ביום שני לבריאת העולם, אז נברא אש הגיהנום. אין לו קביעה לעולם, הוא לא נכבה לעולם, האש הזה תמיד תוקד בגיהנום. שנאמר, כתוב בפסוק, כתוב, ויצאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה. שם מדובר לגבי אנשים רשעים, שם כתוב שאישם לא תכבה, שהאש לא מתחבא. אבל בכל אופן, האש הזאת היא לא חבה לעולם. מה אנחנו רואים פורש? כתוב בברית אשר כעת ראינו, שאש הגיהנום נבראה ביום שני. ולא כמו שאמרת לי, שאש הגיהנום נבראה ביום שישי, בערב שבת בין השמשות. אומרת הגמרא, והאמר רבי בנאה ברי דרבי יהודה. מפני מה לא נאמר כי טוב בשני בשבת? הכוונה ככה, בבריאת העולם, בכל יום כתוב כי טוב, ביום השני לא כתוב כי טוב. למה לא כתוב את המילה כי טוב? כתוב כל יום, וירא אלוהים כי טוב, וירא אלוהים כי טוב. ביום השני לא כתוב, וירא אלוהים כי טוב. מפני שנברא בו הוא של גיהנום. ואמר רבי אלעזר, אף על פי שלא נאמר בו כי טוב, למרות שלא נאמר כי טוב ביום השני, אבל בורא עולם חזר וכללו בשישי, שנאמר לאחר כל הבריאה מה כתוב, וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, זה גם מוסב כלפי היום שלא כתוב בו כי טוב, גם כלפי יום שני. בכל אופן, מה אנחנו רואים? שש הגיהנום נבראה מתי? ביום שני, ולא כמו שאמרת לי מקודם בערב שבת. מתרצת הגמרא. תראות, אומרת הגמרא, אלא, חללה קודם שנברא העולם. כלומר, החלל של הגיהנום נברא לפני בריאת העולם, זה כמו שאמרנו מקודם. ואור דידן, כלומר אש הגיהנום בשני בשבת. ואור דידן, האש שלנו, היה לו שני שלבים. מה עם שתי השלבים? שלב ראשון ככה, במחשבה עלה לי ברות בערב שבת. כלומר, במחשבה של בורא עולם עלה לי לברות אותה מתי? בערב שבת. ולא נברא עד מותי שבת, וזה הכוונה. בהתחלה עלה במחשבה לבוראו בערב שבת, ובפועל מתי הוא נברא? במוצאי שבת. ולכן אנחנו מברכים על האש במוצאי שבת, ואם כך אין שום קושיה. נתניה, רבי יוסי אומר, שני דברים עלו במחשבה לברות בערב שבת, ולא נבראו עד מוצאי שבת. ובמוצאי שבת נתן הקדוש ברוך הוא דעה באדם הראשון, מעין דוגמה של מעלה, והוא עשה והביא שני אבנים ותחן זו בזו ויצא מהן אור. כמו העולם נתן לו דעת, כמו דעת של מעלה, שיביא שני אבנים וישפשף אותם וככה יצא אש, והביא שתי בהמות, הכוונה ממין של הסוס, ממין של הפרד, והרכיב זו בזו ויצא מהן פרד. אז בכל אופן זה הפרד שנברא הראשון מתי? במוצאי שבת. אבל כבר במחשבה זה נברא מתי? מיום השישי. ולכן אנחנו דווקא במוצאי שבת מברכים על האש, כיוון שבפועל האש יצא במוצאי שבת. אומרת הגמרא הקדושה,
יש כעת מחלוקת על מה שאמרנו מקודם, שרבי יוסי אמר שהפרד נברא במוצאי שבת, כמו שנראה כעת. רבן שמעון בגמליאל אומר, פרד זה לא נברא במוצאי שבת כמו שראינו מקודם, אלא זה נברא בזמן מאוחר יותר. מתי? בימי ענעיה. ענה, שם כתוב על בני שעיר אחורי, כך כתוב בהם, שנאמר, הוא ענה אשר מצא את הימים, ימים הכוונה פרדים, במדבר. מה הוא עשה? אותו ענה, הרביע חמורה על סוס, ומזה נולד פרד. אז בכל אופן מה אנחנו רואים? שהפרד הראשון, כך כתוב בברייתא, זה היה בזמן ענה. זמן הרבה יותר מאוחר, בזמן עשיו וכו'. אומרת הגמרא, דורשי חמורות היו, הכוונה דורשי חכמים שבעצם היו דורשים את המקראות, היו אומרים, ענה פסול היה. הוא עצמו היה ממזר. למה הוא היה ממזר? הוא היה אח שלו מאמא שלו. מה הכוונה אח שלו מאמא שלו? איך יכול להיות שהיה אח של אמא שלו וגם היה אמא שלו, הבן שלו? איך יכול להיות? אומרת הגמרא, לפי כך הביא פסול לעולם. אז אומרת הגמרא הקדושה, איך בדיוק היה הפסול שלו, איך יכול להיות, הוא גם הבן של אמא שלו והוא גם אח שלה, איך יכול להיות? אומרת הגמרא שנאמר, אלה בנס עיר אחורי. כתוב, אלה בנס עיר אחורי יושבי הארץ. כתוב, מי הם בנס עיר אחורי? לוטן, שובל וצבעון וענה. צבעון וענה בעצם הם אחים, כך כתוב. ואלה בנס, וכתוב במשוך כתוב וכתיב, ואלה בנס צבעון, והיה וענה. כלומר, מצד שני אנחנו רואים שענה הוא הבן של צבעון. הוא אח שלו, הוא אח שלו שהוא בן שלו, איך יכול להיות? אומרת אמר, אלא, מלמד, נתקן את זה עוד פעם. הוא אח שלו או שהוא הבן שלו? איך יכול להיות? אלא, אומרת אמר, מלמד, שבא צבעון על אמו, הכוונה אשתו של שעיר, הוא בא על אמא שלו, והוליד ממנה ענה, זה מילא, הוא היה אדם פסול, ואותו ענה הוא זה שהביא את הפרדים לעולם. אומרת הגמרא הקדושה, איך אתה מוכיח את זה? ודילמה תרי ענה אבו, אולי היו שני ענה, ענה אחד שהוא אח של צבעון, וענה אחד בן של צבעון, מי אומר שזה בעצם שזה היה אותו בן אדם? אומרת הגמרא הקדושה, המה רבה, אמינא מילתא דשבור מלכה לא אמרה. כלומר, אומר רבה, אני אומר דבר של חידוש, שאפילו שבור מלכה, מי זה שבור מלכה? שבור מלכה זה היה שמואל. שמואל היה נקרא בלשון מלך, הוא היה חשוב, ומענו שמואל. ורבה קינה אותו בשם שבור מלכה, כיוון שהוא היה בקי בדיני ממונות, כמו שהגמרא מזכירה את זה בכמה מקומות. ואיקא דאמרי, יש אומרים שלא רבה אמר את התירוץ הזה, אמר רב פאפה אמר את זה. אמינא מילתא דשבור מלכה לא אמרה, ומענו רבה. כלומר, רב פאפה מכנה את רבה, הרבי שלו, בשם שבור מלכה. בכל אופן, מה ההוכחה שזה אותו ענה, שזה הרכיב את החמורים, הכוונת הפרדים, וזה אותו ענה שהוא היה ממזר? אמר קרא, הוא ענה. מה זה הוא ענה? מה זה המילה הוא? הוא ענה, דמעיקרא, כלומר אותו אחד שהוא בעצם היה פסול, והוא גם כן זה שהרכיב את הפרד, ובכל אופן אנחנו רואים פה שתי שיטות. שיטה ראשונה של רבי יוסי, שרבי יוסי סובר שהפרד נברא מתי? בזמן מוצאי שבת, כוונה כבר במחשבה, זה עלה לי ברות בערב שבת, וזה נברא בפועל מתי במוצאי שבת, שיטת רבן שמעון גמליאל, שהפרד נברא הרבה זמן מאוחר יותר, דווקא בזמן של ענה, כמו שראינו, בכל אופן שתי שיטות. תנו רבנן, שנו חכמים, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, ואלוהן, באר, אומן, וקשת, הכתב, כמו שכבר הסברנו כל זה לאל, והמכתב, והלוחות, קברו של משה, ומערה שעמד בו משה ואליהו, פתיחת פי האתון ופתיחת פי הארץ לבלוע את הרשעים, ושאומרים אף מקלו של אהרון, זה תוספת שעוד לא למדנו אותה. מקל של אהרון ששקדיה ופרחיה שהיה בזמן המחלוקת עם קורח, גם המטה של אהרון נברא אז מתי? בזמן ערב שבת בין השמשות. ויש אומרים אף המזיקים, הכוונה השדים. ויש אומרים אף, אנחנו עוברים לדף נ"ד עמוד ב', בגדו של אדם הראשון, שבו היו חקוקים הצורות של כל החיות והבהמות של העולם, ידוע שלקח את זה ממנו נמרוד, ועשיו לקח את זה מנמרוד, כמו שידוע. בכל אופן, זה הבגד שנברא מתי בערב שבת בין השמשות. תנו רבנן, 7 דברים מכוסים מבני אדם. הכוונה, הם לא ידועים לבני אדם. ואלו הן, יום המיטה, אדם לא יודע מתי ימות. ויום הנחמה, אדם לא יודע מתי יתנחם מדהגתו. ועומק הדין, מה הכוונה עומק הדין? דהיינו שרוב בני אדם לא יודעים לרדת לעומק הדין, אפילו דיינים טובים לא יודעים לרדת לעומק הדין, והם טועים לדון שלו כהלכה. זה הכוונה עומק הדין, זה פירוש אחד. פירוש שני שרשי כותב, עומק הדין, העתיד, מה שעתיד לבוא על האדם, אדם לא יודע מה מחכה לו למעלה, במינים אחרות. ואין אדם יודע מה בליבו של חברו, אדם לא יכול לדעת מה החבר שלו אוהב אותו, לא אוהב אותו, לא יודעים. כוונה כך כתוב, כמיים פנים אל הפנים, כן לב האדם, זה סימן שנתן לנו שלמה המלך. אבל הכוונה בזה שאדם רואה אדם שהוא לא כל כך מכיר אותו, הוא לא יודע מה יש כל כך בליבו.
ואין אדם יודע במה מסתכר, הכוונה, אדם לא יכול לדעת באיזה מסחר הוא יצליח, מסחר הזה, מסחר הזה, הוא לא יודע במה הוא יצליח. ומלכות בית דוד מתי תחזור, גם זה אנחנו לא יודעים. ומלכות חייבת, הכוונה, מלכות רומי הרשעה, מתי תכלה, זה גם אנחנו לא יודעים. תנו רבנן, שלושה דברים עלו במחשבה להיברות. הכוונה, בששת ימי בראשית רצה בורא עולם לברא אותם, ובעולם גזר עליהם שכל אחד ייברא דווקא בזמנו. איזה דברים? ואם לא עלו, הכוונה, גם אם זה לא היה עולה במחשבה לברות, דין הוא שיעלו. הכוונה, כיוון שבלעדיהם בן אדם לא יכול להתקיים, בן אדם לא יכול לחיות, לכן זה טוב שזה נהיה. איזה דברים? על המת שיסריח. הכוונה, שאם המת לא היה מסריח, אז כל אחד היה שומר את המת אצלו. עכשיו דוגמה, אדם נפטר לו יקיר, נפטר לו קרוב, היה שומר את המת אצלו, אם מת זה של בן אדם לא היה מסריח, ואז מה קורה? אדם לא היה יכול להתלחם מהצער לעולם. לכן בורא עולם גזר על המתים שיסריחו, שאדם לא ישאיר את המתים אצלו בבית, ועל ידי כך, אדם ישכח מן הצער. ועל המת, המת שישתכח מן הלב, שאם לא כך, הבן אדם יחשוב עליו תמיד ויצטער עליו הרבה, ועל התבועה שתירקב, אם התבועה לא הייתה נרכבת, מה היה קורה? בעלי התבועה היו עוצרים ושומרים את כל התבועה, ואז מה קורה? היה, נהיה אצלם הרבה תבועה, והתבועה הייתה עולה מחירי פלאים, והעניים לא היה להם איפה להביא תבועה, כי התבועה הייתה מתייקרת מאוד בעולם, כי כולם היו שומרים תבועה. מה עשה בורא עולם? גזר שהתבועה תתרכב, ואז אנשים חייבים למכור את זה, ובכך יש הרבה שפע של תבועה בעולם. ויש שומרים על המטבע שיצא. מה הכוונה על המטבע שיצא? הכוונה בזה שהמלך גוזר שהמטבע יצא, שאם המטבע לא היה יוצא, לא היה לעניים במה להתפרנס, שאין להם שדה וקרם. הכוונה ככה, אדם שיש לו שדה וקרם, יכול להתפרנס מהשדה, להתפרנס מהקרם וכדומה, אבל אדם שאין לו לא שדה ולא קרם, אין לו מה להתפרנס, לכן בורא עולם עשה שהמטבעות ייצאו, בעצם שעל ידי כך יוכלו להחליף סחורות אחד בשני, ועל ידי כך בעצם העניים יכולים קצת לקנות סחורה ולהתפרנס. משנה. המשנה כעת ממשיכה בהמשך למה שאמרנו בתחילת הפרק לגבי כל מיני מקומות שנהגו. ידוע תשעה באב, זה יום שנחרב בית המקדש הראשון וגם השני גם כן. חכמים אסרו בו מעיקר הדין חמישה דברים. אכילה, שתייה, רכיסה, שיחה ונעילת הסנדל ותשמיש המיטה. וגם כן אסרו לימוד תורה בתשעה באב ועוד כמה דברים. מלאכה לא נאסרה מעיקר הדין בתשעה באב, מעיקר הדין מותר לעשות מלאכה בתשעה באב. והמשנה שלנו ממשיכה כעת לבאר לנו בעניין של מלאכה, שיש מקומות, למרות שהמלאכה לא נאסרה בו בתשעה באב, אבל יש מקומות שבו נאסרו מלאכה בתשעה באב. אומרת המשנה, מקום שנהגו לעשות מלאכה בתשעה באב, עושים. כלומר, אדם מותר לו לעשות מלאכה, ואדם אפילו משמע מפה שהוא לא יכול לבוא ולפרוש, להגיד, אני לא רוצה לעשות מלאכה. מקום שנהגו שלא לעשות מלאכה, אין עושים. זה מדובר פה על אנשים רגילים. אנשים רגילים, אם המנהג הוא לעשות מלאכה בתשעה באב, אתה חייב ללכת לעבודה. ובכל מקום, תלמידי חכמים בטלים. תלמידי חכמים בטלים מן העבודה, הם לא עובדים בתשעה באב. רבן שמעון גמליאל אומר, לעולם יעשה אדם עצמו תלמיד חכם. הכוונה, שכל אחד יעשה את עצמו תלמיד חכם בעניין הזה, ולא ילך לעבודה בתשעה באב. אומרת הגמרא הקדושה, אמר שמואל, אין תענית ציבור בבבל, אלא תשעה באב בלבד. הכוונה בזה כך. הגמרא כעת תדון, האם תשעה באב דינו כחמור, כמו שאר התעניות או לא. אומר לנו שמואל, שאין החומרה של תענית ציבור בבבל, רק תשעה באב בלבד, שבזה יש את החומרה, כיוון שלא מתענים בבבל על סירת גשמים. הכוונה, תענית ציבור זה תענית שבית הדין גוזרים, כמבואר במסכת תענית על הציבור, מחמת הסירת גשמים וכדומה. כיוון שבבבל אין עניין של הסירת גשמים, כיוון שבבל לא צריכה לגשם, לכן אין שם תענית ציבור. אז לכן ככה, התעניות שגוזרים שמה, לא גוזרים בהם ולא מחמירים בהם בחומרה של תענית ציבור. רק החומרה שמחמירים בחומרה של תענית ציבור זה דווקא תענית שגוזרים אותה לגשם, כמבואר במסכת תענית, את כל השלבים של התעניות שגוזרים, שני וחמישי שני וכו' וכו', עד שמגיעים לחומרות גדולות מאוד שעשו במלאכה וכל הדברים עשו בכל העינויים. אז בא להגיד לנו שמואל שבבבל אין לנו חומרה של תענית ציבור, רק תשעה באב בלבד, בו יש את החומרות ואת ההלכות של תענית ציבור שגזרו עליו חכמים, כמבואר במסכת תענית. אומרת כעת הגמרא, משמע מפה מדברי שמואל, שתענית תשעה באב דינה כמו תענית ציבור. משמע מפה שמחמירים בכל החומות של תענית ציבור. אומרת הגמרא, למימרא, לסבר שמואל, תשעה באב בין השמשות שלו אסור? הכוונה בזה כך. תענית ציבור, כבר מבין השמשות, כבר אסור לאכול. דהיינו, כמו כיפור שאדם צריך להפסיק ולאכול לפני השקיעה, גם בתענית ציבור צריך להפסיק ולאכול כבר מהשקיעה. אומרת הגמרא, אם תרצה להגיד לי ששמואל סובר שתשעה באב כבר בין השמשות שלו, דהיינו מי השקיעה ולצאת הכוכבים, וזה אסור כבר במלאכה ובאכילה, ואמר שמואל, תשעה באב שלו, בין השמשות שלו מותר, ככה שמואל לימד אותנו, שבין השמשות מותר עדיין לאכול, מותר עדיין לעשות מלאכה. וחיתימה, אומרת הגמרא, כסבר שמואל, כל תענית ציבור בין השמשות שלו מותר, אז אולי נגיד, טוב, שבאמת שמואל סבור
שגם תענית ציבור בבין השמשות מותר. אומרת הגמרא, זה לא יכול להיות, הוא לא יכול לחלוק על משנה מפורשת. והאננתנן, כך כתוב במסכת תענית בדף י"ב, המשנה, אוכלים ושותים מבעוד יום, למהות המאי, לאו למהות בין השמשות, כלומר, כתוב במשנה מפורש, שאוכלים ושותים מבעוד יום, משמע מפה, שבין השמשות בתענית ציבור, צריך כבר להסיק מן האכילה. אם ככה, בתענית ציבור רגיל, כבר בין השמשות אסור באכילה, ואם שמואל בא ואומר לנו שתשעה באב, זה בדיוק כבר כמו תענית ציבור, אז לכאורה בין השמשות צריך להיות חלוק. למה? כי שמואל לימד אותנו שתשעה באב בין השמשות מעדין מותר באכילה ובמלאכה. ואילו בתענית ציבור מעדין בבין השמשות לכאורה, הדין הוא שאסור באכילה ובמלאכה. מתרסת הגמרא, לא. זה לא כוונת המשנה למעט שהם אסורים באכילה ושתייה בין השמשות, לא. לא כוונת המשנה, אלא כוונת המשנה למעט משחשיכה. דהיינו מה? אוכלים מבעוד יום, בין השמשות זה גם עדיין נקרא מבעוד יום, למהות משחשיכה. כלומר, משחשיכה כבר אסור לך. בין השמשות עדיין מותר לך. וזה כוונת שמואל לבוא ולהגיד לנו שתשעה באב דינו כמו תענית ציבור, שכמו שבתענית ציבור מותר ובין השמשות, גם בתשעה באב מותר ובין השמשות עדיין אכילה ומלאכה. אומרת הגמרא, נימה, מסייע לי, כלומר, בוא נסייע לדברי שמואל, לגבי דין של תשעה באב שמותר בבין השמשות. אומרת הגמרא כתוב בברייתא כך, אין מן תשעה באב ליום הכיפורים, אלא שזה ספקו אסור וזה ספקו מותר. כלומר, הברייתא אומרת, אין הבדל מן תשעה באב ליום הכיפור. מה ההבדל? ההבדל היחיד הוא שפה בתשעה באב אנחנו אומרים הספק שלו מותר, וביום כיפור הספק שלו אסור. כוונה שאנחנו אומרים, אין בן שרק פה נדרים כלפי הספק, ודאי וודאי שיש הבדל גדול מן תשעה באב ליום כיפור. תשעה באב זה רק מדי רבנן, יום כיפור זה מדאורייתא, יום כיפור זה קראת, תשעה באב אין בו קראת. הכוונה בזה, מדברים פה על המנהגים שנוהגים ביום הכיפורים, אין הבדל ביניהם לבין תשעה באב. כל הדינים שנוהגים ביום כיפור נוהג גם בתשעה באב, חוץ מהספק. מה זה הכוונה חוץ מהספק? אומרת הגמרא, מה ספקו מותר? מה אנחנו אומרים שספק שתשעה באב זה מותר? כך מבואר בברייתא, לייב בין השמשות, האם לא מדובר לגבי בין השמשות? והנה הוכחנו מפורש שבברייתא כתוב שבין השמשות ספק יום, ספק לילה. הדין הוא שכבר בתשעה באב, הדין הוא שמותר. אומרת הגמרא, לא. כדאמר רב שישה ברי דרב אידי, כמו שרב שישה ברי דרב אידי ביאר בהמשך, שכוונת הברייתא היא לקביעא דירחא, הכנה מי לקביעא דירחא. מה הכוונה לקביעא דירחא? הכוונה בזה כך. כאשר יש ספק האם בית הדין עברו את החודש, אז לגבי יום טוב שני של גלויות, כמו שכבר ביארנו, הדין עושים יום טוב שני של גלויות. מה הדין לגבי יום כיפור? לגבי יום כיפור עושים שני ימי כיפור בחוץ לארץ. מה הדין לגבי תשעה באב? לא עושים שני ימי תשעה באב. זה הכוונה. לגבי אדם שיש לו ספק על כיפור, עושים שני ימים כיפור. לגבי אדם שיש ספק על תשעה באב, לא עושים ספק שני תשעה באב. תוספות מאירים כאן מהגמרא במסכת ראש השנה בדף כף א', ששם מבואר בהר היטב שלא עושים שני ימים יום כיפור. כמבואר שם שמשום חשש של פיקוח נפש לא עשו יום כיפור פעמיים. אז תוספות מבארים שהכוונה פה לקביעא דירחא, זה לא מדובר פה על חוץ לארץ, אלא מדברים פה על אדם שנמצא במדבר. אדם נמצא במדבר, הוא מסתפק, האם זה יום תשעה באב היום, או היום עשרה באב, מה הדין? מחמת הספק אתה שם יום אחד. אדם נמצא במדבר, יש לו ספק האם זה כיפור היום או כיפור מחר, הוא שם יומיים. זה הכוונה קביעא דירחא. כיוון שזה דאורייתא, אז עוד פעם, אז ההבדל ביניהם זה לגבי ספק. שיום הכיפורים אנחנו אומרים ספקו מותר, אבל תשעה באב ספקו אסור. ומילא אין כאן סיוע לדברי שמואל, מה ששמואל אמר, שבבין השמשות אנחנו אומרים שמותר באכילה ובמנחה, לא, אין הוכחה לדבר הזה. אומרת הגמרא הקדושה, דרש רבה, וברות ומניקות, מטענות ומשלימות בו, כדרך שמטענות ומשלימות ביום הכיפורים. כלומר, אותו דבר כמו כיפור, ובין השמשות שלו אסור, הכוונה הוא אסור באכילה ובמנחה. וכן אמרו משמי רבי יוחנן שתשעה באב דינו כמו יום הכיפורים גם בעניין בין השמשות שהוא אסור באכילה ובמנחה. שואלת הגמרא מיד, ומי אמר רבי יוחנן? אחי, האם יכול להיות שרבי יוחנן אמר שבין השמשות של תשעה באב זה אסור באכילה ובמנחה? ואמר רבי יוחנן, הרבי יוחנן לימד אותנו, תשעה באב אינו כתענית ציבור. אם הוא אמר זה לא כתענית ציבור, משמע מפה, לכאורה הוא מדבר לעניין בין השמשות. מה אליו לבין השמשות? הכוונה בזה שבתענית ציבור כבר אסור באכילה ושתייה גם בבין השמשות, ובתשעה באב הדין הוא שאסור רק משחשיכה. אז הנה מה אנחנו רואים מפורש, שתשעה באב מותר בבין השמשות, ולא כמו שדרש רבה ואמר וכן אמר רבי יוחנן. אומרת אמרה לא. זה לא הכוונה שאנחנו אומרים שתשעה באב זה לא כמו תענית ציבור לעניין בין השמשות, לא כך. למלאכה, אומרת הגמרא הכוונה בזה כך, ההבדל הוא לעניין מלאכה ביום התענית עצמו. בתענית ציבור הדין הוא שאסור במלאכה, כמו שמבואר בגמרא מסכת תענית בדף י"ב,
ורבי יוחנן להגיד לנו שתשעה באב זה לא כמו תענית ציבור, אלא בתשעה באב מותר במלאכה. שואלת הגמרא שאלה, מלאכה? האם ייתכן שרבי יוחנן נגיד לנו את העניין של מלאכה, שבתשעה באב מותר במלאכה? זה כבר משנה מפורשת שראינו פה אצלנו במשנה תנינה. כתוב במשנה, מקום שנהגו לעשות מלאכה בתשעה באב עושים, ומקום שנהגו שלא לעשות אין עושים, ואפילו רבן שמעון בן גמליאל, שהוא אמר לגבי כל אחד שהוא יכול לבוא ולעשות ולנהוג כתלמיד חכם, לא אמר אלא דחייתי ולא אביד. היינו שאם אדם רוצה לשבת ב- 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 ולא לעשות מלאכה, מותר לו להיות כמו תמיד חכם, אבל לא להגיד לנו בעצם, ולא מחזיק יורה. כלומר, זה לא נקרא כמו גאווה שאתה עכשיו עושה את עצמך כמו תמיד חכם ואתה לא עושה מלאכה. אבל לבוא להגיד, אבל מייסר, לבוא להגיד שזה אסור במלאכה? לא, אפילו רבן שמעון גמליאל לא אוסר מלאכה בתשעה באב. אז אם ככה, יש לנו משנה מפורשת ששם כתוב שמלאכה בתשעה באב זה דבר מותר. אז לא יכול להיות שרבי יוחנן יגיד לנו שמה ההבדל בין תשעה באב לבין תענית ציבור, לבוא להגיד לנו, תשעה באב אינו כתענית ציבור, שתענית ציבור אסור במלאכה, תשעה באב מותר במלאכה. זה משנה מפורשת שרבי יוחנן לא צריך לפרש את זה. אומרת הגמרא, אלא מה הכוונה אינו כתענית ציבור? מתרצת הגמרא לתפילת נעילה. הכוונה בזה כך, שבתענית ציבור מתפללים כידוע תפילת נעילה. אפילו בתענית ציבור מדרבנן, ככה מבואר הגמרא מסכת תענית, מתפללים תפילת נעילה. ובא להגיד לנו שבתשעה באב לא מתפללים את התפילה הזאת, זה מה שרבי יוחנן בא להגיד לנו. שואלת הגמרא שאלה, והאמר רבי יוחנן, ולוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. הדווי, אדם מתפלל כל היום, משמע לי פה שאדם יכול להתפלל גם 25 פעמים, תפילת 18 ביום. כמה פעמים שירצה יכול להתפלל, לדעת רבי יוחנן, אז ודאי אם אדם ירצה להוסיף תפילת נעילה, מותר לו להתפלל, אז ודאי וודאי שאדם יש לו איזה ספק מסוים, אם הוא יתפלל או לא מתפלל, מותר לו להתפלל עוד הפעם, וכן אז הדרך, משמע לי פה שזה לא נקרא תפילה יתרה, כך עבור בשכל ברכות, ואם ככה משמע לי פה, שגם בתענית ציבור לכאורה, וגם בתשעה באב לכאורה, יש את העניין של תפילת נעילה. אומרת הגמרא, פשוט מאוד, יש לחלק. אתם, חובה. כוונה, בתענית ציבור רגיל, יש חובה להתפלל תפילת נעילה. אחה, בתשעה באב, בא להגיד לנו, תפילת נעילה זה רק רשות ולא חובה, וזה הכוונה שהוא בא ואומר לנו, תשעה באב אינה כתענית ציבור, כלומר, לעניין תפילת נעילה, אין בו תפילת נעילה. והיא באה איתמה, מהי אינו כתענית ציבור ל-24? ידוע, את הגמרא במסכת תענית, שהיום מוסיפים עוד 6 ברכות על ה-18. היום מתמננו זה על ה-19. עוד 6 ברכות מוסיפים, כמבואר במסכת תענית, אז הכוונה בזה כך, ברבי יוחנן אומר, דווקא בתענית ציבור אנחנו אומרים שמוסיפים 6 ברכות, אבל בתשעה באב לא מוסיפים 6 ברכות. אז זה תירוץ שני. כעת הגמרא תביא לנו עוד תירוץ, מה הכוונה שרבי יוחנן אמר שתשעה באב אינו כתענית ציבור. אף פאפה אמר, מה אינו כתענית ציבור? מה הכוונה? אינו כראשונות, אלא כאחרונות ואסורה. מה הכוונה בזה כך? בא להגיד לנו, לעניין של בין השמשות שאמרנו מקודם. אמרנו מקודם בין השמשות שחשבנו שבעצם שתענית ציבור לעניין שבין השמשות הוא כבר אסור במלאכה ואכילה, ותשעה באב זה דבר שהוא מותר באכילה ובמלאכה. אומרת הגמרא, לא, זה לא הכוונה בזה לעניין הזה, אלא להגיד לנו ככה, שתענית ציבור ותשעה באב הם שונים, דהיינו, זה לא כמו תענית ציבור של השלוש הראשונות. מה הכוונה שלוש הראשונות? הכוונה בזה כך. היה שלוש תענית ציבור ראשונות שהיו גוזרים בזמן הגשמים, ובזה היו אוכלים ושותים גם משחשיכה. בא רבי יוחנן להגיד לנו, לא, זה לא כמו תענית ציבור הראשונות, אלא כאחרונות. הכוונה כמו תענית ציבור האחרון, ששם הדין הוא שזה כבר אסור מבעוד יום, וזה הכוונה בזה. בא להגיד לנו רבי יוחנן, אדרבה, תדע לך שבתשעה באב כבר מזמן של בין השמשות, זה אסור כבר באכילה ובמלאכה. ואם ככה, מה שאמר רבה מקודם, וכן אמר רבי יוחנן, מובן היטב, כי אכן רבי יוחנן בא להגיד לנו שתשעה באב כן דומה בעניין הזה לתשעה לתענית ציבור האחרונות, שכבר מזמן בין השמשות זה כבר אסור באכילה ובמנחה. אומרת אמר הקדושה מיטיבה, אמר מקשה קושייה על דברי רבי יוחנן ורבה, שהם אמרו שאסורה אכילה ושתייה בתשעה באב בין השמשות. כתוב, אין בין תשעה באב ליום הכיפורים, אלא שזה ספקו אסור וזה ספקו מותר. כלומר ככה, לעניין תשעה באב אנחנו אומרים שהספק שלו מותר, לעניין יום הכיפורים הספק שלו אסור. אומרת הגמרא, מהי ספקו מותר לאו בין השמשות שלו? והנה מבואר בברייתא המפורש שבין השמשות של תשעה באב זה דבר שהוא מותר, שלא כדברי רבא וכדברי רבי יוחנן. אומרת הגמרא, אמר רב שישה ברי דרב אידי, לא, זה לא כוונת הברייתא, אלא לקביעא דירחא, כמו שכבר ביארנו ליל, מה כוונה קביעא דירחא, מה שביארנו בשם תוספות, שאדם יש לו ספק בעניין של יום הכיפורים, הוא צריך לעשות יום הכיפורים יומיים, שאדם יש לו ספק בעניין של תשעה באב, הוא עושה יום אחד של תשעה באב בלבד. אומרת הגמרא הקדושה, משמע מפה, לכל דברים, משמע מפה לכל שאר הדברים, זה וזה, כוונת תשעה באב ויום הכיפורים, הם דומים לגמרי, שווין.
ונסייע לרבי אלעזר, אומרת הגמרא, הברייתא הזאת מסייעת לרבי אלעזר. מה רבי אלעזר אמר? דאמר רבי אלעזר, אסור לו לאדם שיושיט אצבעו במים בתשעה באב, כדרך שאסור להושיט אצבעו ביום הכיפורים. אם ככה מוכח מהברייתא היטב כדעת רבי אלעזר, שרבי אלעזר בברייתא כתוב מפורש שאין הבדל בין תשעה באב ליום הכיפורים רק לעניין ספק. משמע מפה לעניין שאר ההלכות, יום הכיפורים ותשעה באב שווים. ואם ככה מובן היטב מה שרבי אלעזר אמר, שאסור להושיט את האצבע למים כמו שאסור ביום הכיפורים, כיוון שלכל שאר ההלכות תשעה באב ויום הכיפורים שווים היטב. מי טיבה, גמרא מקשה קושיה. אין בין תשעה באב לתענית ציבור, אלא שזה אסור בעשיית מלאכה, וזה מותר בעשיית מלאכה, במקום שנהגו, לכל דבריהם, זה וזה שווים. כתוב בברייתא כך. כתוב בברייתא שאין הבדל בין תשעה באב לתענית ציבור, רק בעניין של מלאכה בלבד. אומרת הגמרא, לכל דבריהם, משמע מפה לכל שאר העניינים, זה וזה שווים. משמע מפה זה שווה גם להקל וגם להחמיר. מה כתוב בתענית ציבור, אומרת הגמרא? ואילו קבלי תענית ציבור תניא, מה כתוב שם? כשאמרו, אסור ברחיצה, לא אמרו, אלא כל גופו. אבל פניו, ידיו ורגליו, לא. משמע מפה שבתענית ציבור רגיל, מותר לרחוץ פנים וידיים ורגליים. וזה קושייה דברי רבי אלעזר. רבי אלעזר אמר לנו שלעניין תשעה באב אסור אפילו להושיט את האצבע כמו יום הכיפורים. כאן בברייתא אנחנו רואים שאין הבדל בין תשעה באב לתענית ציבור רק בעניין של מלאכה. משמע מפה שלכל שאר הדברים זה אותו דבר. תשעה באב ותענית ציבור זה אותו דבר. ואם אנחנו נסתכל בהלכות תענית ציבור מה כתוב, שמותר לאדם לרחוץ פנים ידיים ורגליים, אז אם ככה גם בתשעה באב לכאורה מותר לרחוץ פנים ידיים ורגליים, וזה קושיה לברי רבי אלעזר. אמר רב פאפה, נתרץ ואנחנו עוברים לדף נ"ה למעלה, תנא כולי כולי קטני. מה הכוונה כולי כולי קטני? כלומר, התנא של הברייתות נקט רק את הדין של הקולות. מה הכוונה? כל תנא נקט קולה אחרת. נסביר. כוונה, מה שראינו אין בין. כל זה, תנא אחד אמר את זה. וכך כתוב. מה שראינו בהתחלה, אין בין תשעה באב ליום הכיפורים, הכוונה בזה, אלא שזה ספק שלא מותר, וזה ספק שלא אסור, בא להגיד לנו לעניין הקולה. מה הכוונה לעניין הקולה? לעניין הקולה, שתשעה באב, כמו שאמרנו, לא עושים אותו יומיים, ויום הכיפורים עושים אותו יומיים. כוונה לגבי ספקות. ועוד מה שראינו, בהמשך, ספה שכתוב, אין בין תשעה באב קל מתענית ציבור, הכוונה זה רק לעניין מלאכה בלבד, אבל לא לשאר הדברים. עכשיו, לגבי חומרות, זה לא אומרים על זה אין בין. רק לגבי הקולות התנה התייחס, אין בין תשעה באב ליום הכיפורים, לגבי הקולות שלו. כלומר, להגיד שתשעה באב לפעמים הוא קל יותר משאר דברים. למשל, דוגמה, הוא יותר קל מתענית ציבור בעניין מלאכה. הוא יותר קל מיום כיפורים בעניין ספק. מה עם החומרות? לגבי חומרות, הדין הוא שהוא חמור יותר מתענית ציבור. זה לא דיברנו פה, ולכן באמת, לגבי תענית ציבור באמת מותר ברחיצה של פנים, ידיים ורגליים, אבל בתשעה באב הדין הוא שאסור לרחוץ אפילו פניו, ידיו ורגליו ואפילו את אצבעו אחד. ואם ככה דברי רבי אלעזר, מה שהוא אמר, עומדים קיימים ושווים, חזקים וברוכים, עומדים קיימים ושווים, לא הייתי צריך להגיד. ואם ככה דברי רבי אלעזר עומדים היטב גם עם דברי הברייתות, חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.